בואו תראו כמה עלה לנו טיול יומי בפוקט ומה הספקנו בו. אז היום החלטנו לעשות טיול של יום שלם בפוקט. הזמנו בוואטסאפ את ווד החמוד, נהג שהסיע אותנו יום קודם. כמו שאתם רואים, הוא הגיע עם רכב סופר מפנק שלקח אותנו ליעד הראשון, הביג בודה. פסל בודה שמתנסה לגובה של לא פחות מ-145 מטרים, והעובדה המפתיעה פה שהוא רק השלישי בגודלו בתאילנד. במתחם אפשר למצוא המון פסלי בודה מרהיבים, לעשות מדיטציה מודרכת, לבקר בתוך בית התפילה, ולקבל קצת מזל טוב שאף פעם לא מזיק. ליעד השני ביקשנו מווד לקחת אותנו לקניון מקומי, וכך הגענו ללוטוס מול, קניון מאוד נחמד שבמרכזו סופרמרקט ענקי עם כל מה שאתם רק רוצים במחירים זולים ואווירה מעולה. לאחר מכן נסענו לרנג ויו, או בשם היותר תיירותי מנקי היל, פארק קטן עם נקודת תצפית מרהיבה על פוקט וגם עם לא מעט קופים חמודים, אבל תיזהרו כי הקופים האלה יחטפו לכם כל גרגר אוכל שתחזיקו. משם עברנו לקאטה ביץ', חוף תיירותי מאוד עם אווירה צעירה ומגניבה. שם נרגענו קצת ושתינו שייקים מרעננים. ליעד האחרון ווד הביא אותנו למסעדה יפהפייה משקיפה לים. הבנות נהנו מאוד והמנות היו טעימות וענקיות. אפילו ארזנו טייקווי כדי שיהיה לנו נשנוש לילי במלון. לבסוף התברר לנו שחרגנו בשעתיים מהסיכום שלנו עם ווד, אבל הוא אפילו לא ביקש לשום נוסף. כמובן שפינקנו בטיפ יפה. לסיכום, הוצאנו ביום הזה 5,500 בת, שזה בערך 580 שקלים, ולהזכירכם זה כולל גם קניות שניקח איתנו לארץ. אפשר להכריז שזה היה שווה במיוחד. זה היה היום שלנו בפוקט. תמשיכו לעקוב לעוד חוויות וטיפים.